היום את השלב הראשון של רפורמת המשילות. לילדים שלנו אנחנו נגיד שלא ישבנו בבית ויצאנו להילחם. רעידת אדמה בחיל האוויר. 500 טייסים ועוד מאות אנשי החיל הודיעו על הפסקת התנדבותם. השסע הולך ונפער בחברה, חודר אל תוך צה"ל ואל גופי הביטחון. זו סכנה ברורה, מיידית ומוחשית לביטחון המדינה. אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה. מסרנו הודעה למשפחותיהם של 222 חטופים. ללא מילים, ללא תחושות, אין מנוס ממחשבות. יש פה קרע לא מוסבר, איך שרים כשלב נשבר. אני פה מול החדשות, לא מעכל את הדמעות. אם אנחנו נבחר, איך נחרד גורל אכזר. ואין תשובות, ערפל כבד נחת עכשיו. למי פונים? הנשמה פצועה בקרב. שמע ישראל אומרים יחדיו. עוד לא עבדה תקוותנו להיות חופשי בארצנו. שמע ישראל כולנו עם אחד. עוד לא עבדה תקוותנו להיות חופשי בארצנו. שמע ישראל כולנו עם אחד. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל.